אני מלווה אותך. זה עמוד הבסיס, עמוד מייפל, שדקלה ראתה אותו כבר. נניח אותו רגע לשולחן, כדי שהיא תוכל לקבל תמונה. העמוד הזה קדוח מצד לצד, ועליו יבוא עמודון כזה, שהוא ההמשך. האורך כאן הוא 60, האורך של עמודון הוא עוד 30, וככה אנחנו מתקדם לגובה, עמודון אחרי עמודון, עד שנגיע לשני מטרים ו-40. תהפוך את זה, את הספירלה. אפשר, כמובן, לחשוב על זה גם בצורה הזו. אבל זה לא כל כך חשוב, כי בזמן ההרכבה, הלקוח, במקרה שלנו, דקלה ג'ורג' מארגן את החתונות או מעצב את האירועים, היא מצטיינת בשני הדברים, הלקוח שלנו, הלקוחה שלנו תוכל לשחק עם זה איך שנוח לה, זה יהיה מודולרי. היא תוכל לבנות את העמודים איך שנראה לה. בכל אופן, זה עמודון ההמשך לפי התכנון המשותף וההסכם המשותף של ה... וככה זה נראה. השאלה האמיתית שאנחנו שואלים, אם זה מספיק חזק להחזיק את כל המטרים שיבואו אחרי זה, בסך הכל יש לנו פה 60 ועוד 30 זה 90. יש עוד מעל 1.20 מטר להוסיף לדבר הזה, עד 2.40 מטר. השאלה אם זה יהיה מספיק חזק. אחרי זה מפרס. דרך כל זה עובר עמוד ברזל. אז אחת הבעיות תהיה שעמוד הברזל, אסור שהוא ייראה כאן, יצטרכו לצבור אותו באיזושהי צורה. העמוד הזה הוא עמוד תבריג חצי אינץ', ויצטרכו לצבור אותו. כי ככה, לדעתי זה חלש מדי בשביל להחזיק כזה עמוד ארוך, מכבד מאוד, עם מפרס כל כך חזק כמו חופה. נקווה שהיא תגיד בזריזות.